כן, עכשיו אני שכחתי בכלל שיש כזה דיבור, שמעת, נזכרתי, אבל ידעו לי שרבנו אמר, הוא אמר לא להיות מלמד. אבל אמרו שזה לא הולך על המציאות שלנו ועל הדור שלנו. זה, בתקופת רבנו, זה היה, הרי המציאות של המלמד היה מציאות אחרת לגמרי. אתה יודע לך מה זה היה מלמד? מה? כן, הוא היה גר בבית, ומלמד את הילדים, לא היה חיידר. פשוט היה היו אנשים באים לגור בבית, אמרו שם חצי שנה, או כמה חודשים, ואחר כך חוזרים הביתה. אז הבן אמר שהמציאות הזאת היא מציאות לא טובה. זה בעיה, כי אתה נכנס לגור בבית של משפחה אחרת, זה יכול לעורר סיבה לתקלות. אז הבן לא רצה שזה יהיה את המציאות הזאת. אבל לגבי מה שאתה אומר, אתה זוכר, אני אסתכל בזה, אתה זוכר באיזה שיחה זאת? בחיי מורן איזה אות? אז ככה, אז אמרנו, לגבי זה שהוא עוזב את הבית, אז זה לא המציאות היום. הוא לא גר בבתים וכן הלאה. אז זה לא, הבעיה הזאת לא קיימת. אבל לגבי מה שאתה אומר, זה צריך קצת התבוננות בזה. כי יכול להיות שגם זה היום לא תקף. למה? מכיוון שאז המלמד, כל המציאות שלו עכשיו היה להיות מלמד. הוא כמו היה, כמו משרת בבית, רק מלמד. אבל זה היה מציאות שלמה. כל החיים שלו עכשיו זה להגיע לבית מסוים, של משפחה מסוימת, שם הוא היה נשאר כמה חודשים. ואז, גם אם יש לו שעה ויש לו סייעתא דשמיא, הוא לא יכול לנצל את זה. אבל היום זה לא כך. היום גם מלמדים, יש להם את הזמן הפנוי שלהם, הם עוסקים בעוד דברים. אז השאלה אם זה גם תקף להיום, באמת צריך עיון שם. שמה? לא, אז שם, אני אגיד לך מה הסיפור. שם הסיפור שבאו שניים וטענו כנגד רבי נפתלי, למה הוא לא נסע לרבי נתן? ורבי נתן הקפיד עליהם. אמר, אתם רוצים גם לקלקל לי את החברים שנשארו לי? מה היסוד שם? היסוד שם שרבי נתן לא רצה לקבל מציאות שהוא אדמו"ר. הוא רצה להישאר התלמיד. הוא לא רוצה שיתחילו להכתיר אותו עכשיו באדמורות ורבנות. אז ברגע שבאו והציגו את זה ככה לרבי נפתלי, כביכול הוא הרב ואתה התלמיד, הוא האדמור ואתה התלמיד. זאת אומרת, זה מקלקל את החברות שלנו. על זה הקפיד רבי נתן. זה דבר אחד. נקודה נוספת, על עצם העובדה שהתחילו להכתיר אותו כדמות עם סמכות וזה, הוא לא רצה את זה, הוא לא הסכים בשום פנים ואופן רבי נתן. רבי נתן, רבי נתן, שפעם אחת קנו לו שטריימל. הוא היה מלאך פשוט. מה? כן. רב, זה היה נכון מצידו אבל? תראה, אז רבי נתן זה, אני אספר לך, תכף אני אגיד לך, יש שם סיפור שפעם קנו לו שטריימל. שטריימל זה היה, היום זה לכל אחד יש, אבל אז זה היה לרבנים חשובים. אז אומרים שאחרי שתי שבתות נאבד לו השטריימל או גנבו לו, אני לא זוכר. אז אומרים שהוא כל כך התפלל מעומק הלב, שיקחו לו, שזה יעלה ממנו, שרצון רב יעשה, זה נעלם השטריימל. רבי נתן מאוד מאוד פחד מזה, מאוד מאוד פחד, מהנקודה הזאת של רבנות, של סמכותיות. עכשיו, למה הוא פחד? היו כמה סיבות, כמה סיבות. דבר ראשון, רבי נתן השיג את המדרגה של רבנו, אף אחד לא הבין מי זה היה רבנו. חוץ מרבי נתן, אף אחד לא השיג. עד כמה רבנו היה גדול שזה... רבי נתן הבין, זה אורו של משיח. עכשיו, אם אני אהיה האדמור, המנהיג, אני מסתיר את האור הגדול, אסור לי להסתיר פה. זה נקודה אחת. נקודה נוספת, לרבי נתן, הוא ידע שיש בבחינת סמכות, הנהגה, הוא ידע שיש בזה צמצום. יש נשמות שאסור שיהיה להם סמכות.
זה בשבילהם זה קלקול. בשבילהם זה קלקול. זה הפרשת, אחד היסודות של פרשת השבוע. למה? למה זה כך? יש צורך בהנהגה בעם ישראל, אבל יש מציאות שההנהגה מנשמות מסוימות, לא מכל אחד. כי אתה רואה שהיו צדיקים מאוד גדולים שהיו מנהיגים. וזה היה... מה? כן, כגון דוד המלך, נכון? אבל יש נשמות ש... מה? כן. מה? בסדר. יש נשמות שהנהגה זה יפגע בעבודה שלהם. יש להם עבודה מאוד פנימית, שאם הם יקבלו הנהגה זה משהו חיצוני, אז זה יפגע בהם. זה היסוד בפרשת השבוע. אחת הסיבות שקורח חלק על משה, כי הוא טען כנגדו, הוא היה ממשפחת קהת. וקהת, לקהת היו ארבעה בנים. עמרם, יצהר, חברון ועוזיאל. ומשה מינה להיות נשיא למשפחת קהת את אליצפן בן עוזיאל. עכשיו, הוא היה יותר צעיר בסדר המשפחתי, גם קורח היה מבני קהת. והבן יצהר בן קהת. אז הוא טען כנגד זה, למה משה ממנה את אליצפן בן עוזיאל להיות נשיא של בני קהת, ולא אותי, אני יותר מבוגר ממנו, בייחוס המשפחתי. כי אמרם היה יותר מבוגר מיצהר, מאבא שלו. אמרם זה אבא של משה ואהרון, יותר מבוגר. לכן מגיע להם, מצד זה, בסדר, מגיע לכם. הכהונה, המלכות. אבל אם אתה כבר הולך לפי סדר הדורות, אז אני לפני אליצפן. זה אחת הסיבות שהוא חלק עליו. כך מובא במדרש רבה. באמת למה? באמת, לכאורה זה קושייה. באמת למה, למה משה מינה אותו? זה הכתוב בזוהר הקדוש שקורח היה שורש כל הלווים. הייתה לו עבודה כל כך גבוהה בפנימיות, כתוב בזוהר בפרשת תזריע, שאם ימנו אותך להיות נשיא, זה בשבילך, זה הורדה בדרגה. זה לא עלייה במדרגה. אתה תצטרך להתעסק בדברים חיצוניים, לך יש עבודה פנימית. עבודה כל כך פנימית, שאתה לא צריך לעסוק בעבודה חיצונית. אז יש בחינה כזאת, שזה הכל תלוי בנשמות, שבשבילהם עבודה של הנהגה חיצונית, הנהגה זה ירידה במדרגה וזה לא זה. ימנו אותם להיות רב וכן הלאה, כל מיני, אז זה יבטל להם את העבודה הפנימית. לכן הם לא יכולים להיות לקבל סמכות. יש כזה בחינה. ורבי נתן היה מהבחינה הזאת. זה, הנשמות האלה זה נשמות שכתוב שורשה מהדעת. וכל הנשמות שמבחינת הדעת, הם כל הזמן צריכים לחדש ולגלות בתורה. עכשיו, תיתן להם דבר אחר, אתה מבטל אותם מהמהלך שלהם. ברגע שיצטרכו לעסוק בסדר. אליצפן בן עוזיאל זה דבר גדול מאוד, להיות נשיא במשפחת הקהתי. הוא צריך לדאוג מי יסחוב את הארון, מי יסחוב את המזבח הזהב, כן? את הכלים הפנימיים. אז זה עושה סדר. אבל הזוהר הקדוש אומר, בשביל קורח זה ביטול. אתה בכלל צריך להיות דבוק בדברים רוחניים עליונים. וזה היה הניסיון שלו, שהוא הסתכל לחוצה ולא הסתכל פנימה. זה גם, פעם אמרנו את זה לגבי משה. משה, כתוב שהקדוש ברוך אמר לו בפרשת תצווה, ועשית לארון בגדי קודש לכבוד ולתפארת, לכהן בהם. איזה בגדים היו לארון? בגדי הכהן הגדול, שמונה בגדים, איזה פאר והדר. היה לו, ולשאר הכהנים, אז בגדי כהן אדיוט, אז זה, הבגדים, היה בהם קדושה מאוד מאוד גדולה בבגדים של זה. אז מי קיבל את, מי צווה לעשות את הבגדים? משה צווה לעשות להם את הבגדים. לא שהוא עשה את זה באופן אישי, אבל הוא היה אחראי על זה. אז הוא עשה לאהרון את הבגדי קודש, לכבוד ולתפארת. אז הפעם שאלנו, ומה היה לובש משה רבנו? איזה בגדים היה למשה רבנו? זה מה שציפור המחידה לו, נכון. מה שציפור המחידה לו בבוקר, זה מה שהוא לובש. אז איפה המעמד של משה? איך זה היה? מי יותר גדול? מודה שמשה יותר גדול מאהרון. אבל עד רבה, כי משה הוא מעצם הדעת. יש צדיקים שהם בעצם הדעת, אסור להם שיהיה להם שום דבר גילוי בעולם הזה. בשבילהם זה פגם שיהיה להם. זה מוריד אותם. הדבר הזה. זה,
כתוב, לא זוכר איזה רגע, אני ניסה לקומן אומר את זה, לא בטוח, אבל ראיתי את זה עכשיו. אומר שאהרון, בזמן הקמת המשכן ואחר כך, עשה תיקונים מאוד גדולים על ידי עבודת הקורבנות. אז הוא אומר, אז היה בהדלקת המנורה, כן, עכשיו בהדלקת המנורה, מביא את זה בפרשת בעלותך. אז הוא אומר, מה זה בעלותך? הזוהר שואל, מה זה? את השאלה. וגם השאר המפרשים. למה כתוב בעלותך ולא בהדליקך? יפה. הרי מה זה בעלותך את הנרות? בשעה שאתה מדליק את הנרות. אז למה, למה כתוב בעלותך? תגיד, בזמן ש... בהדליקך את הנרות. למה בעלותך את הנרות? שאלה שהרבה שואלים אותה. אז יש של זה כמה תירוצים. גם רש"י מביא שם תירוץ, שעל שם השלבת שעולה, רש"י מביא את זה. אבל הזוהר אומר שהוא היה מעלה את כל הנשמות בשעה שהוא היה מדליק את המנורה. כל הנשמות היו לו. אז אומר הקומרנה, בהיכל הברכה, אומר, מכוח מה הוא היה מדליק, מעלה את הנשמות? על ידי הייחודים והכוונות של משה רבנו. מי שהיה מעלה, משה. אז משה צריך שאהרון ידליק. אבל אהרון, בהדלקה שלו, הוא לא יכול לעשות את כל זה. הוא צריך את משה רבנו, שמשה רבנו יעלה. הם צריכים אחד את השני, אבל זה במעשה, בחיצוני, וזה בפנימיות. אז זה הצדיקים שהם מבחינת פנימיות, הם לא יכולים שיהיה להם גילוי בעולם הזה. הכוונה, כל אחד לפי בחינתו. אבל יותר, עד גבול מסוים יכול להיות להם גילוי, ולא יותר מזה. למה? כי זה כבר התחיל לפגוע בעבודה שלהם. אז אצל רבי נתן זה מאוד היה הבחינה הזאת. לכן רבי נתן לא רצה שום סמכות, לא רצה שום הנהגה, שום הגדרה בדבר שלו. כן, זה לא, אי אפשר ללמוד את זה אחד לשני. למשל לתקופתנו, שאומרים למה יש רבנים, או למה יש זה. כן, זה סתם ככה, זו שאלה של שטות, השאלה הזאת. כי זה מציאות אחרת לגמרי. קודם כל, התשובה הראשונה זה מה שעכשיו אמרת, זה כל אחד ואחד לפי שורש נשמתו. זה, מי שצריך לקבל הנהגה, לא יעזור לו שום דבר, ירביצו לו אם הוא לא יקבל את ההנהגה. משה רבנו לא רצה לקבל את ההנהגה, אפילו מה שהוא היה צריך לקבל. שבוע ימים הוא התנגד לזה. עד שקדוש ברוך הוא אמר לו, לך ואני לא שואל אותך יותר, זהו. דיברתי איתך בדרך ארץ, שבוע ימים, עכשיו... נכון, נכון. על הצדיקים קופים את ההנהגה. לכן זה כל אחד לפי בחינתו. זה תשובה אחת. דבר נוסף, ודאי שהדור שלנו, זה צריך לדעת, כל דור והדור יש לו את המציאות שלו. היום אם לא יהיה הנהגה, אז מה יהיה? ג'ונגל. וחייבים את ההנהגה היום. כן. אני זוכר שלפני 30 שנה, גם בברסלב, לא היה מושג של רבנים כמו היום. היו משפיעים, סקנים, שהיו הולכים לשורים שלהם, אבל לא היה. וכשהתחילו להתעורר הישיבות ורבנים בברסלב, אנשים קצת יותר מבוגרים טענו כנגד זה, אבל זה לא טענה אמיתית. לפני 30 שנה, מי שהיה בברסלב לא היה צריך שיהיה דמות סמכותית. היום אם לא יהיה דמות סמכותית, יהיה תוהו ובוהו. בחיים שבוע שעבר. אצל הרב אני יכול להגיד לך שזה בוודאי ככה.